אז שלום חברים, כאן אריאל, והיום אנחנו הולכים לשחק בפרול סטארס. הורגים אותי אישית. בין המותק פרימו מתתי. תבוא, תמות.
תעזרו לי! אלוהים תעזור לי, מה ביקשתי רק שאנשים יעזרו לי? תענו! אני מחיה בבריאות ומתתי. חייבים הפעם לנצח אותם. טרונק. אלוהים, תודה רבה וניצחנו. יהורי. אנחנו כבר 7 דקות במשחק הזה. אני עם האותניות שלי. אבל אוזניות JBL האוזניות הכי טובות בעולם. אני הולך לשבור אותם. תהרגו אותי. בואי תמותי קצת, תחברי את העולם שלך. אם יש צופים בזה וזה מפחיד אותו, זה לא חינוכי לילדים, חברים. תמותו! אלוהים! מישהו בא לעזור לי, אני לא מבין. בואי תרגישי מה זה. בלי יוגי. אנחנו קצת מצליחים יותר. אל פרימו תמות. הוא הרג אותי, לא סמינגו. לא איזה... בואי נראה אותך. אותך. הם עוד שנייה מפתחים לנו את הכספת. תמות.
בא אל פרימו, תמות, תמות אל פרימו, הוא מת. מי שצופה בי, אוי ואבוי, לא, הם הורגים אותנו על בטוח. תמות. טוב, מי שצופה בי, אני לא יודע מי זה חברים. מתנו. מי צפה בי? מי במשחק עכשיו? אולי חבר שלי, אין לי מושג. מי זה? טוב, רגע. אין לי כוח, אני עוזב את הקבוצה. אז לא. אני עושה משחק חדש. כבר כמה פעמים אני עושה ברול סטארס. אוי, זה האוזניות הכי טובות ever. הולכים לכסח אותם. את הצורה שלהם. טוי. אוקיי, עכשיו אני יכול להילחם. בואי, בוא נראה אותך. אני מתחבא בזירים כי יש לי חיים. ואתה הולך למות את החיים שלך. בוא הנה, יש לי יותר כוח ממך מותק. הרגו אותי. אני מכסח להם את הצורה והם לא באים אלינו. אני פשוט מכסח פה את הצורה. אוקיי, אני הולך למות חברים. אבל הם על 20%, אנחנו על 100%. ייקח להם שנים עד שהם יצטרכו לעלות לנו. בואי, אני לא מפחד ממך. הרגו אותי. חברים, למה אין עזרה? אני מבקש עזרה. אין עזרה בעולם. הוא לא פגע בי. כמעט פסצק. יש! אני עם הכי הרבה בריאות. למה אתה צועק? סליחה. עם מי אתה משחק? אני עם אף אחד. אז למה אתה צורח? אוקיי. וואי, הכלב הזה הכי טוב בעולם. מזמין מישהו לקבוצה, אני לא יודע מי זה. בעצם לא אכפת גם.
בוא נראה מה יש לי פה חינם. הם באים לבית 8. מחפשים, וואי. איזה כיף לי. אני הולך לשחק פה שעה, אלוהים. אפילו אולי שעתיים, אפילו אולי 3 שעות. אפילו אולי 10 שעות, חבר. 200,000 שעות! אני אוהב כל כך ברול סטארס. ברוסטר קולם רטרס. איזה כיף שיש לי וי-פיי. אבל תחפשו כבר את המשחק. נו כבר, תתחילו את המשחק, אלוהים. הם לא רציניים איתי עכשיו. בבקשה, רק עוד אחד. אני לא עומד לך... תודה לאל. איך אני יודע שאני מפוצץ פה את כולם? אני ארוג אותם. לא, אני לא אתקרב אליהם. את לא הרגת אותי, מותק. תמותי, הופלה. מה אתה לא מבריד אותי? תמות. חברים, אני הורג אותו. בוא, אל תיגע לנו. בואי, את לא מפחידה אותי, מותק. מעצבנת, יש שוקולד קצפת. אני מתחבא פה. בוא, מעצבנת, אני לא מפחד ממך. אני לא מפחד. לא. בוא, אני לא מפחד. אני לא מפחד, הרגו אותי. שמישהו ישמור. בוא, אתה לא תיגע לנו, המעצבן. לא. מה פללה? 2-1, אנחנו מפסידים. אוקיי, אולי. אני בשוק. חברים, אני בשוק שאני עושה את זה. אני הולך לעשות לייב על זה, אני מקווה. סתם, אני עושה לייב. ברור שאני עושה לייב.
נו קקומו! בוא תמות! הרגו אותי. אני לא אתן לאף אחד להתקרב לפה. אני לא אתן לאף אחד. אני חייב... בוא, אני לא מפחד ממך, בוא. בוא, אני לא מפחד ממך, בוא. הם לא שמים על הזמן, אני לא מאמין. בואו תמותו, בואו, אני לא מפחד. הצלחתי. אני עם הכי הרבה בריאות. תודה לאל. Oh, why you guess? אוקיי, כולנו אנחנו שלושת הטיפשים. אני לא יודע למה קראתי לנו שלושת הטיפשים, אבל סבבה. בואו, אנחנו הולכים לשבור אותם. למה אבל הם הורגים? איך? וויצ'ה, וואו. בוא מותק, בוא תעשה חיוך, מותק. בוא מותק. וואי, הם הורגים את שלנו, מה זה? עליך לא אכפת לי, מותק. מותק נטע, אני הורג אותך להיות דקה. חייבים לשמור את שלנו. נטע ברזילה, אבל איך הוא יורה כל כך מהר? איזה מותק. אל תדאגו, יש לי פה מותן. יש לי מותן! תמות! נטע, בוא קצת לקבל מכות. וגם שלהם הם קצת מותק. בואו, תמותו! נטע! הם לא שמים לב, הם פשוט מת. בוא תמות! בוא תמות! אני הולך לשבור אותם, חברים.
אנחנו הולכים להפסיד. תמותו את שלכם עליי. אוקיי, אני הרגתי. אוקיי, הם נהיו 5, 4, 3, 2, 1. נגמר המשחק ואנחנו ניצחנו. אני ניצחתי. אני בשוק. אם זה כסף, אני רוצה קצת כסף. בקשות... תודה לאל. טוב, אני השגתי לי כסף. השגתי כסף! תודה לאל. עוד 100 שקל ואני מגיעה לזה, ואז אני יכול לקנות משהו טוב לי. רגע, מה זה אומר? אין לי מושג על מה הוא מדבר. ביי. משחק חדש. וואי, חם לי להפעיל מזגן. וואי, זה עושה באמת קור. וואי. אני שומע הכל באוזניות שלי, חברים. האוזניות JBL, האוזניות הכי טובות בעולם. איך אני יודע שאני שובר אותם? פשוט שחקן כוכב. אל תשפריצו עליי כי אני לא אשבר לעולם. שלהם כבר מת עוד שנייה. בואי. שלהם כבר ב-71, אנחנו ב-100. וואי, שלהם כבר ב-41, אני מת. זה כאילו משגר אותי, אלוהים. אני בשוק. בואו תמותו, אני לא מפחד ממכם. אין לי זהה בגוף, מותק. אוקיי, שלהם נשבר, אני לא מבין איך. בואו תמותו, אני לא מפחד, עכשיו אתם אותה הולך למות. בואי לא מפחד, אני רואה אותך, מותק. בוא תירגע, אני אומר. אוי ובואי לי. אוקיי, יש עוד. אנחנו בשבוע. אנחנו עומדים לקרוא אותם. בואו תמותו. לא מפחד. אוקיי, פליז. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. נגמר המשחק. אומייגאד, חברים.
חברים, באמת לקחתי את זה רציני, ומה עבר שם? אוקיי. אני יודע, ממתין לאחרים חברים. אני לא מבין, כבר 30 דקות שאני משחק בזה. באשכרה ברול סטאר. ויכול להיות שזה יהיה עם כתוביות. לא יודע, אין לי מושג. תלוי איך אני עורך את זה, אם אני עצלן או לא עצלן. אוקיי. וואי, כפו לי. אתם לא מבינים? מרוב כל השיער כבר אני מת. 31 דקות. תגידו חברים, אין עוד אנשים בעולם? נו מה? תודה רבה לכם. באמת. אוקיי. וואי, אני הולך לקרוא אותם. אני מת על ההתחלה, אבל הכל סבבה. אני הורג אותם תוך שנים. אתה לא מבין שאתה לא מפחיד אותי פשוט. Quella è casa. לא, לנו הם הורגים את זה יותר. אין לי מה להגיד חברים. כן, אין מה להגיד. האוזניות האלה טובות. אתם לא מבינים, הם שומעים את המוזיקה ואף אחד לא שומע יותר. אתם לא שומעים כלום, אף אחד, מי שלידכם לא שומע כלום. בוא. רגע, אין לי את זה. אני חייב עם קצת כוח. בוא. תג מאצ'ומן. אוי, הם שוברים שלנו לחתיכות. אני עומד פה. אוריי. בוא נשוב בעניין. בואנה בן 7. אני מפרנור. אני לא מפחד, יש לי יותר חיים ממכם ואתם יכולים למות יותר. אוקיי חברים, אני עכשיו ממש בלחץ כי הם תוקעים לי קוץ בתחת, אתם לא מבינים. כן, אבל לנו יש יותר משלהם בכל מקרה. תמות. אוקיי, מישהו צופה בי, אני לא יודע מי זה חברים. אולי זה מישהו חברים שלי, אולי זה איך שלא קוראים לזה.
אוקיי, יש לנו 14 שניות. חברים, יש לנו 14 שניות. בואו, אני לא מרן. בואו, שהמשחק יסתיים ואני נצטרך את החברים. ובמעקב, אני שחקן כוכב, אני הכי הרבה נזק, חברים. אני משחק ברום, שמשחק מחדש. אוקיי חברים, לא הייתי עושה את זה בלעד הקבוצה הכי טובה בעולם. וואו. כמה אנשים יש בעולם הזה? מיליון יותר, נכון? אז שימו כבר, 500,000 יותר. מיליון וחצי, ועוד חצי. אוקיי, תודה להתחיל משחק. יש מספיק אנשים בעולם. אוי ואבוי לי. חברים, אנחנו הולכים להתפרע פה. אוקיי, הורגים אותי על התחלה ואני עדיין לא ספקטור. בוא נובה. אבל איך עוד לא עשיתי את הקפיצה המאוחדת? בואו. בוא אל פרימו. מטמטמים. באמת חברים, זה לא חינוכי לילדים. מי שצופה בערוץ שלי אני יודע, צוחקים ונהנים, אבל לא, אני לא רוצה שאנשים ייבהלו מזה, אני לא רוצה שתלמדו את המילים האלה. את המילים האלה. המילים האלה הן לא טובות. אני אומר אותם כי אני לא יכול כבר, אני לא יכול. תגמ"צ'ו אומן. בוא, לא מפחד, בוא. אוקיי, את שלהם אנחנו הורגים, אבל את שלנו ביי מותק, איזה חיוך בבקשה, שימי קצת עודף. בואו. אוקיי, את שלהם אנחנו קורסים מדרגה ראשונה, אבל את שלנו הם הורגים אותנו. סתם. אוי ואוי. אוי, לא, לא, לא. אוקיי. 8. אוי, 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 בואי. אוקיי, אל פרימו תמות. הצלחנו חברים. הוא שחקן כוכב ואני טוב, גם טוב. אוקיי, אני חושב שאני לא רוצה עוד. אני כבר, וואי, קיבלתי משהו נדיר חברים. תודה. אוקיי, חסר לי רק עוד 20 שקל. חברים, אנחנו כבר רשמי 39 שניות, כאילו דקות בדבר הזה. אני מרגיש מטומטם לאללה. אוקיי חברים, אם אני אגיע ל1,000 גביעים, אני אצליח לקנות את
8. אוקיי, בוא נראה שעוד רגע. כן, לא, בדיוק מחפשים אותי, אז סבבה. וואו, אתם לא מבינים איזה אוזניות טובות יש ל-JBL. תקנו, אני אעצור פה אפילו את הסרטון. אוקיי, תודה לאל, הגענו, ואני בתגמת שומן, אלוהים שידע. אני הכי חזק פה, סבבה, כאילו. לא צריך להמיר את זה, כאילו, אני לא אמירה המון. אמירה אמנון. הרגו אותי, אבל שלהם כבר ב-64. את עומדת למות להיות ברמות שאת לא עוד מתה בעולם. בוא תמות, בוא נמרן. אוקיי, הם בינתיים הולכים לנצח. אני רואה שאין לנו זמן. לא אכפת לי מטומטמת, יש שוקולד קצפת, זה פשוט הורג אותה. תמותו. כי אני מתחבא פה, כי אני לא יכול יותר בעולם. בת 1000. אוי ובוי לי. ההורים הולכים להרוג אותי, חברים. בואי, חתיכת. אוקיי, הם קורסים את שלנו ואנחנו קורסים את שלהם. תרגי ומיד! את לא מבינה שכאילו לא הורג אותי? זה תכלס כאילו לא הורג אותי. אני פשוט גורשת שלהם, ושלהם עומד כבר על ממש קצת, ואני פשוט עומד פה. אומייגאד שלהם, וואי תודה לאל, אני השחקן הכי טוב בעולם. אוקיי חברים, ניצחתי. אני הכי טוב פה. אוקיי, לא קיבלתי כסף. אוקיי, אני יוצא לעוד משחק חברים, ואנחנו נתחיל. אני בשוק. אני אוהב פשוט לשחק את זה. אני אוהב לנצח חברים. בוא נקווה שלא יהיה את המרושעת הזו. רגע, אני זוכר מי. אני זוכר, לא. רגע, אני חייב למלא דקה את החיים שלי. אוקיי. תענוגו. אוקיי, יש שוב את המעצבנת. אוקיי, שלהם כבר ב-73, אנחנו ב-91 ו-7, סליחה. לנו יש את היפנית הזו. היא הכי טובה בעולם. הנה, אנחנו מצליחים חברים, אנחנו הצלחנו. וואי חברים, אני לא מאמין. אני הכי הרבה בריאות. תודה רבה חברים, תודה רבה. הוא פשוט דופק פנים לגבור. אוקיי. אוקיי. חברים, אם אני מגיעה ל9, סופו של 1000.
אני מתחיל עוד 6 ימים עונה חדשה. אוקיי, אני מתחיל עוד משחק חברים, אני חייב שיהיה לי עוד ממש 20 גביעים ואני קונה משהו מאוד מטורף, אתם תראו את זה בסרטון, על זה אני לא מוותר. עד שאני לא אקבל המון כסף. אפילו אם הסרטון הזה יהיה 2 לא אכפת לי. נו, אבל יש עוד אנשים בעולם, תכנסו לברול סטארס, מה אכפת לכם? אני כבר שם. מה זה? זה. אתה צריך את זה? סגר את הדלת. אני פשוט שובר אותם לאחד אחד. לקשת קטנה מטומטמת. אוקיי, הרגו אותי, אבל האמת שלא אכפת לי שהרגו אותי כמה שבא להם. אני יותר חזק מכולם פה, חברים. כן, הם פשוט הורגים אותי, אבל לי לא אכפת האמת. תהרגו אותי! וואי. אני פשוט הורג אותו כי אני הכי חזק פה כאילו במשחק. בכללי כאילו. יש לי יותר כוח מכולם פה. בואי מותק! חיובית עם מיווייק. בוא... אוקיי חברים. אוי, מה הם עושים לשלנו? אני הורג. אתם לא תחסלו את שלנו חברים. שמעת? אוי ובוי. תמות. תירגעו אוקיי, הם פותחים את שלנו על בדוק. אוקיי, הסתיים המשחק. הפסדנו. אני תפוס, זה מוריד לי 3. אני בשוק חברים. אני אמור להיות הכי חזק במשחק. וואו. חברים. אני בשוק. אוקיי, אני הולך להישאר פה שעה חברים. לא אכפת לי כמה זמן. אין לי מה לעשות חברים, האמת. What are you wearing? חברים, אני משתדל לא להגיד את המילים, אבל מצטער. אוקיי, שלהם כבר ב-70 ושלנו. אוקיי, אנחנו עושים את זה. אני פשוט מדוקדת, מברכן את זה. אני על פרימו אחד והיחיד. אני בשוק ששלנו עוד ב-90. אנחנו פשוט לא נותנים להם להגיע אוקיי חברים, אני יודע שהוא חזק ולצבא. אני לא רוצה שיקרה לנו משהו, אני רוצה להרוג אותם, אני רוצה לחסר אותם ל100. אבל למה, תקשיבו, אם אתם עושים את זה מהר, אתם תמותו על רגע. אוקיי, אנחנו בוודאות מנצחים אותם. זה מעצבן. בוודאות אנחנו מנצחים אותם. אנחנו בוודאות מנצחים אותם.
תנו לי... אוקיי, אני מרביץ פה לטבע חברים, אני מרביץ פה לטבע, אוי ואבוי לי. אוקיי, שלם, נפתח. תודה לאל. אני עם חוזק. אני מקווה שאני אקבל איזה משהו. יואו! אני מקבל אותו. סגל דו, יש לי אותו! קיבלתי את ביט! בי או בו. אני חושב שבי. בחירה. אוקיי חברים, אני עכשיו מחליף לסקין החדש שלי. הסקין הכי טוב פה בעולם. לא, אני אקנה לו את כזה אני אקנה לו. אתם לא מבינים כמה אני אוהב את זה. אוקיי. אני בשוק שקיבלתי עכשיו את ביט 8, אבל ידעתי שזה יקרה חברים. אם אני מקבל עוד כמה כאילו, אני יודע, ידעתי כאילו. אני ביט 8. זה מאוד. אוקיי, הרגו אותי. אוקיי, אנחנו הורגים את שלהם. אני רואה שזה מאוד עוזר חברים. אני מנסה לשבור להם את הטבע הזו. אנחנו מצליחים חברים. אוקיי חברים, עוד 6%. כן, הצלחנו חברים. אני עושה משהו שהופך אותו ליותר ממש חזק, הכי חזק כאילו בעולם. זה מכת קור. זה הדבר שהוא הכי טוב. אני צריך להרוג אותו קצת. אוקיי חברים. כן, נשים את זה פה.
חזק לזה אותו. כן חברים, אוקיי, הוא חטף מכת כבל, אין לי מושג מה זה. אוקיי, אני מחדש פה איזה שיא. אוקיי, חידשתי. אנחנו ניצחנו על בדוק. ניצחנו חברים. אני לא הולך לנצח. אבל למה אין לי עוד כסף? אני רוצה כסף. אני חייב עוד כמה כספים בשביל לקנות את הדבר הזה. לא זה. זה. זה ביט מכסף. בא לי אותו מכסף. אוקיי. וואו חברים, אתם לא מבינים כבר כמה זמן אני משחק איתכם. כמו שאתם רואים, חן חממי רשום לערוץ ואני רשום אליו. בגלל שאלו חברים, אני מכיר אותו. אני שדרגתי לו את הערוץ. וזה הדבר הכי מעצבן בעולם, לשדרג למישהו ערוץ. אוקיי, הרגו אותי. לי זה לא אכפת, אבל להם זה יהיה מאוד אכפת. יו ביי. טוב, מישהו עוד פעם צופה בי, כי אני שחקן כזה טוב. אוקיי, הנה לי אינטרנט חברים. אוקיי חברים, עכשיו יש לי מגע על 2, אבל איך הם הורגים אותי כל שנייה? אל תדאגו, יש לי פה את האור הזה. הנה, עכשיו אני שם פה משהו, כל מי שיתקרב לפה ימות. בואו, אני לא מפחד מכם. לא, אתה לא בא לפה. אוקיי, הצלחנו. אני כבר רשמית שעה פה איתכם.
אמור שאני מסכים ללוי. זה לוי, אומייגאד. אוקיי. חברים, אני לא יודע איך להגיד לו. אוקיי. זה חבר שלי לוי מהכיתה. אנחנו משחקים ביחד. בואו נשחק. אוקיי, אנחנו רשמית שעה פה, חברים. סמבו רפי, פצצת מוקר. אוקיי, אבל זה הוריד להם קצת. רואים, זה הוריד להם קצת. אוקיי, מה עם לוי? רגע, בוא נבדוק. אני יודע כאילו לשלוט על המצב פה. המשחק הסתיים, פתחנו להם את הקופסה. אוקיי, וואו, חברים, אתם לא מבינים, רגע, יש לי משהו חדש בחנות. כתוב לי משהו חדש. כן, קונה. אוקיי, עכשיו אני קונה משהו. חברים, קניתי אותו סוף כל סוף. אני לא רוצה לשים אותו. את זה אני רוצה. אומייגאד, כמה כוח הוא, אומייגאד. התחלנו משחק, חברים, אני בשוק שכאילו אני השגתי ביט 8 מכסף קרח, כסף חמח. כן, אנחנו בקרב מכריע. וואי, זה סרש טוב. אוקיי, חברים, אם אני מוצא פה מישהי, בואי תמות. אני ביט 8 מקרח, מותק. אותי קשה לבצח. אוקיי, הרגו אותי, חברים. אני בינתיים מסתכל על חבר שלי. אני מאחר בנזק. אוקיי, יצא.
אוקיי חברים, קניתי אותו. זה שלי. הוא רק שלי. קניתי אשכרה. אוקיי. אני בשוק, יש לי אותו מקרח. נו מה? בחירת ברול. הוא רציני איתי? נו תעשה כבר מוכנים. בחירת ברול. אומייגאד חברים, אני רוצה שאני אהיה פה שעתיים. לא אכפת לי כמה זמן אני אהיה פה חבר. אוקיי, הוא בחר ברול. אני עכשיו יכול פה לעשות מה שבא לי. מצאתי גם פה איזה משהו. אוקיי, מתתי חברים. אוקיי. קרב מכריע. זה שוק חברי. נשבעת את העלומים שלי. אני עכשיו לא יכול לקנות כלום, ואני בדרכה 5. אני בינתיים צופה בחבר שלי. מה הוא עושה? אני לא מבין אותך. אוקיי. ביט 8. מכסף הוא הכי טוב את הכסף. הכסף הוא הכי טוב.
לא. הוא לא בקרב. יש לי עכשיו את ביט 8. מקרח. אם היה לי אותו מקרח, לא, רגע. אם היה לי אותו בקרח, הייתי מנצח את כל הניצחונות בעולם. אוקיי. חבר שלי. נא לא להפריע. אוקיי, חברים. חבר שלי לא יודע שאנחנו הם כאילו משחקים ביחד, חברים. הוא לא יודע, הוא פשוט הצטרף אליי ואני השארתי אותו. אין לי מה לעשות. אני מחכה לו. אוקיי, בוא נבדוק. אני אעשה, זה היה קרוב. אז מה הוא עושה? אני לא מבין אותו. אוקיי, חברים, אין לי מה לעשות. אין לי מה לעשות. אני בוחר שרק אותו. אוקיי, מוכנים. תודה לאל, התחלנו. אוקיי. וואי, אני חייב כאילו תזוזה אלוהית. אוקיי, חברים. אני עומד להיות פה כמה שיותר זמן. שיש לי כבר פה 2, כי חבר שלי גם לוקח, עכשיו יש לי 3. לכל אחד יש כוחות משל עצמו. כוחה. מאוד. אוקיי, חברים, מתנו אני עם הכי הרבה נזק. גרמתי לאנשים הכי הרבה נזק. אני בשוק שאני צריך לעבור כאילו את הטירוף עוד פעם. אני עושה את זה כי אני רוצה שהוא יהיה חזק לגמרי. עכשיו אתם תסתכלו איזה חזק הוא. אני אציע לו ברול. את הברול הכי טוב בעולם.
חכו. אוקיי. אוקיי חברים, אני לא יודע מה לעשות. אני מבקש ממך משהו, אבל... אוקיי חברים, וואי. אוקיי, חבר שלי לא איתי, או שאני אסלק אותו מהקבוצה מהר. נו מה? תהיה כבר בפלאפון, אני לא מבין אותך. זה הפרופיל שלו. אוקיי, אומייגוד. אוקיי, חברים. אני לא אומר שזה הסוף של הסרטון, אבל אל תדאגו. אוקיי. אוקיי, מתקשרים אליי. אוקיי, מתקשרים אליי חברים. מתקשרים. אוקיי. הלו. מה? תקשיבו, אני באמצע לייב ואתם מפריעים לי. רואים אתכם בלייב, חברים. אישור. כן, ותסתכלת מי יש לי. יש לי את ביט 8. יש לי את ביט 8, אבל בצבע כסף. בצבע כסף. הנה. אני ביט 8. לא, נו, בוא נעשה שלילי. אני לא אשנה, כי אתה יודע, יש לי את הספין הכי טוב. לא רוצה להחליף. אבל אני אפור. אני השגתי אותו היום. אני פשוט קניתי עם יהלומים כסף, ואז פשוט עשיתי אותו. אוקיי,
שחר, אני באמצע לייב בפלאפון. לוי, שחר, אנחנו בלייב. אנחנו בלייב מהטלפון שלי. אבל אני לא משנה. זה הסקין שאני רוצה להיות איתו. אני מציע לך ברול, שחר. מה? אני שלחתי מה? אני לא התנתקתי. הלו? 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 לוי? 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 הורגים אותי. לוי? כי הרגו אותי. מה? אני לא התנתקתי. לא התנתקתי! אוקיי חברים, זה היה הסוף של הסרטון, ממש מקווה שנהניתם, ביי.